שלום וברכה, אנחנו בימים אלו מתכוננים לל"ג בעומר. ל"ג בעומר, תאריך מאוד מאוד חשוב, מבחינת מספר 33 לעומר, וגם מה שאני רוצה להדגיש היום את העניין של היום המיוחד, יום הילולת רבי שמעון בר יוחאי, כולם עושים מדורות, יום שבו מדגישים את העניין של הכוח של רבי שמעון בר יוחאי, שכתב את ספר הזוהר, שבעצם בזוהר מדובר על העניין של סודות התורה, פנימיות האדם, איך האדם בנוי מבחינת הפנימיות, פנימיות העולמות, לגלות בעצם את האלוקות שבתוך העולם, והפנימיות של האלוקות, למעלה מהעולם גם. וההסברים שבה מביאה תורת החסידות על ספר הזוהר, שמאירים את הזוהר ומסבירים את הזוהר בצורה שמובנת לכל אחד ואחד בימינו אלו. אז אנחנו שמחים ביום ההילולה, הילולה זה כמו חתונה, יום שבעצם התגלו הסודות הגדולים של רבי שמעון בר יוחאי, הוא הגיע אז לשיא שלו, והוא ציווה לשמוח ביום פטירתו, ובכל העולם כולו חוגגים ומציינים את ל"ג בעומר בהרבה הרבה אירועים משמחים, ואם בכל השנה צריך להיות בשמחה, על אחת כמה וכמה בל"ג בעומר, שיש גם דעות שפסקו למות תלמידי רבי עקיבא וכו'. אספר סיפור על רבי שמעון בר יוחאי, שבעצם ימחיש לנו את הקשר שלו לעניין התורה ופנימיות התורה. רבי שמעון בר יוחאי היו לו הרבה תלמידים. אחד התלמידים לא היה לו כל כך חשק ללמוד, הוא נסע לחוץ לארץ, הלך לעשות עסקים, כמו שהרבה אנשים היום אוהבים לנסוע לחו"ל, לעשות עסקים וכו'. באמת הצליח לו. הוא חזר לארץ, בנה בית מפואר, סוסים לפניו, חמורים, נהיה עשיר גדול. ורבי שמעון בר יוחאי ראה שהתלמידים מקנאים באותו תלמיד. הם יושבים כל היום, לומדים תורה, בקושי חיים, בקושי סוגרים את החודש, והוא לכאורה חוגג. אז רבי שמעון בר יוחאי, ככה המדרש מספר, רבי שמעון בר יוחאי לקח את התלמידים לבקעה, ליד מירון, ואמר, התפלל ואמר, בקעה בקעה התמלא דינרי זהב. ובאותו רגע, כמו שאומרים בסרטים, כל הבקעה התמלא דינרי זהב. ואז רבי שמעון בר יוחאי אמר, מי שרוצה שיקח, הנה הרבה כסף, תהיו מיליונרים, בבקשה. אבל לפני שאתם באים לקחת, תדעו לכם שכל מה שאתם לוקחים, זה בא על חשבון חלקכם בעולם הבא. תחליטו. והתלמידים, היו תלמידים מאוד מאוד רציניים, חבר'ה הבינו עניין, ואף אחד לא לקח מהמטבעות, למרות שזה היה מאוד מאוד מגרה. הם הבינו מה חשוב ומה תפל. וזה בעצם מראה לנו את הכוח של רבי שמעון בר יוחאי. כתוב שרבי שמעון בר יוחאי היה תורתו אומנותו. מה זה תורתו אומנותו? התורה והוא זה היה דבר אחד, זה האומנות שלו, המיוחדות שלו, החיבור שלו. הוא כל כך היה מחובר לתורה שהוא יכל לגלות כבר בזמן הגלות את הכוח של התורה. שהתורה בעצם זה אבנים טובות ומרגליות. זה הרבה יותר ממשהו רגיל. זה לא, לימוד תורה זה לא סתם מישהו לומד, חס ושלום, כמו שמנסים היום לצייר, שלימוד תורה זה ביזוז זמן. הכוח של עם ישראל זה התורה. התורה מחזיקה אותנו במשך אלפי שנים. ושאדם לומד תורה יש לזה כוח, יש לזה השפעה גם בעולם הזה, ועדיין בעולמות עליונים. שיתגלה משיח, אנחנו נראה את הכוח של כל מצווה שאנחנו עושים, שכל לימוד תורה, כל מעשה טוב, כל זמן שאנחנו מנצלים אותו לשליחות שלנו בעולם. וחלק ניכר מהשליחות שלנו בעולם זה לשבת וללמוד תורה. אצל רבי שמעון בר יוחאי ראו את זה, את העניין של החשיבות של לימוד התורה, שזה כל כך היה חקוק בו וחדור בו העניין הזה, שהוא גילה את זה כבר בעולם הזה על ידי זה שהוא התפלל ועל ידי שהוא למד תורה, וראו דינרי זהב, ראו כבר את התוצאה של לימוד התורה. וזה הוראה אלינו, גם אם אנחנו עושים מעשים טובים, גם אם אנחנו לומדים תורה ולא רואים את התוצאות, צריך לדעת שזה תוצאות גדולות. ואם רוצים להבין את זה בשכל, את העניין הזה, צריך ללמוד חסידות. כי החסידות בעצם מגלה לנו את הפנימיות של התורה, את ההבנה הפנימית, את הכוח של התורה, את הפנימיות של העולמות, את האלוקות, לגלות את האלוקות בתוך העולם. אנחנו נמצאים בעולם מלשון נעלם והסתר, אבל אנחנו יכולים לגלות את האלוקות, את הפנימיות של העולם, את האמת האמיתית, שהאמת האמיתית, המציאות האמיתית זה אלוקות, זה הקדוש ברוך הוא. זה האמת האמיתית, לא הגשמיות, מה שאנחנו רואים בעיניים, זה לא האמת האמיתית. אם אנחנו רוצים להיות מאושרים, אם אנחנו רוצים לעשות את השליחות שלנו בעולם, על ידי שאנחנו לומדים תורה, התורה ממלאת אותנו, וממלאת את העולם.
ושמגיע ל"ג בעומר, היום הזה של רבי שמעון בר יוחאי, צריך לדעת להוסיף בלימוד התורה, להוסיף בלימוד חסידות, לדעת שהתורה יש לה כוח, יש לה כוח אדיר, היא משפיעה גם על האדם וגם על העולם וגם על הילדים שלנו. כשהילדים שלנו יראו אותנו יושבים ולומדים תורה ולא מונחים בכל מיני שטויות וכל מיני הבלי הבלים של העולם ולא מבזבזים את הזמן, אז זה יעיר להם וייתן להם דרך, ושנלמד את הפנימיות התורה, את החסידות שמסבירה את הזוהר ולימוד הזוהר, זה ודאי יקרב את ביאת המשיח ויקרב את היום הגדול שבו, כמו שאומר הנביא, לא רעב ללחם ולא צמא למים כי אם לדבר השם. שפע כזה גדול שהכל מוביל לדבר אחד, לביאת המשיח, לגאולה. ואיך מקרבים את הגאולה? על ידי תוספת במצוות, במעשים טובים, לימוד התורה, במיוחד לימוד ענייני גאולה ומשיח, ונקבל את מלכותו של הרבי מלך המשיח, שיגאל אותנו תקף ומיד ממש. יחי אדוננו, מורנו ורבנו, מלך המשיח לעולם ועד.